בבית הכלא המודרני של חברת כוח האדם. זה גם מתחבר אולי קצת לבת יענה של רחל חלפי. בתוך המשרדים, הדלתות סגורות, מאחורי שולחן הקבלה יושבת פקידה. חיוכה ענייני, נימוסים אמריקאים. כאן חשדתי. כן, בבקשה, אומרת לי. קבעתי אתכם באחת, אני עונה. הגעתי למלא פרטים, כמובן מהנהנת. מגישה לי גיליון נייר ארוך ומקופל, אצבעה מכוונת לעבר הדלת. יהיה לך נוח למלא את זה בחדר הזה. מתיישבת. בחדר יושבים שלושה אנשים רכונים על גיליונות משלהם. אני פותחת את הגיליון. האם ייתכן שעולמך יתמוטט עלייך מבלי שתיכנסי למצב רוח רע? אני סוגרת את הגיליון. הופכת לצידו השני. רשימת המשפטים נפרסת עד למספר 200. אני חוזרת לקרוא בהוראות. יש לבחור. האם את מסכימה באופן מוחלט? האם את לא מסכימה באופן מוחלט? האם את לא בטוחה כלל באף תשובה? יש לקרוא ולמלא ברצף מבלי להקדיש מחשבה מיוחדת לאף משפט. כאשר קוראים דברים בלתי צפויים, בסוגריים הפתעות, האם חלק משרירייך קופצים ללא שליטתך? חושבת לעצמי, אני מופתעת מאוד כעת. שאלון הפרטים הזה מוזר בעיניי, אני רוצה לצאת החוצה ולהחזיר לאמריקאית את הגיליון. אם היית עוסקת בדייג או בצייד, האם היית מצטערת על הכאב שנגרם לחיה, לפיתיון או לדג? שוקלת להפוך לצמחונית. מהרהרת בכך מספר שניות. כאשר אחרים נרעשים ונרגשים, האם את נשארת יחסית רגועה ושקטה? אני מרגיעה את עצמי בלב, תהילה, צריכה, עבודה, תמלאי את השאלון הזה. האם הכל נראה לך נהדר, למרות שאת יודעת שישנם דברים מסוימים שאת צריכה לשנות? אני חושבת לעצמי שהחיים שלי נהדרים, אבל אני ממש צריכה עבודה. ממש, ממש צריכה עבודה. האם תענישי פיזית ילד בן 10 שמסרב לציית לך? האם לפעמים את מרגישה ממש נהדר? האם לנוער היום יש יותר הזדמנויות מאשר לנוער בדור הקודם? האם את מחייכת וצוחקת בקלות רבה? האם מספר הדברים שלא גמרת לעשות מטריד אותך? עונה על 5 שאלות ברצף בלי להקדיש מחשבה מיוחדת לאף שאלה. אם היית משתתפת בפלישה לארץ אחרת, האם היית מבינה לרוחם של מתנגדים לפלישה בארץ שכבשת? כן, ברור שהייתי מבינה לרוחם. רוחי נופלת על אותם אנשים. האם ישנה מעט אנשים שאת באמת מחבבת? מסמנת לא, הם לא מעטים. האם החיים נראים לך לא ברורים ולא אמיתיים? למי כן, אני שואלת, מסמנת לא. אני מרימה את הראש ורואה שגם השלושה נאבקים בגיליונותיהם. אחת הביאה איתה תפוח. האם את מחזיקה מעמד טוב במצבים קשים? נשארו עוד שאלות ספורות ואני ב-195. האם את מתנגדת לשיטת קציני המבחן לפושעים? מסמנת לא. האם אנשים אחרים נהנים להיות בחברתך? אני חושבת שכן, לרוב, אלא אם כן אני רעבה מאוד. האם לדעתך בתי כלא מודרניים ללא סורגים נידונו לכישלון? אני יוצאת מהחדר, מגישה לפקידה את הגיליון בתמורה, אני מקבלת חיוך רחב, הם ייצרו איתי קשר.